אנחנו כולנו לא יודעים את ערך המעשי. אם היינו יודעים, היינו משתגעים מרוב התלהבות, חשק לעשות את המצוות. כל תנועה שלך, כל מילה שלך, כל הגה שלך נחרט לעד במרום. בסירות נפש, באהבה, בהתלהבות. בסירות נפש, קשה. העולם זה לא כיסא נוח. העולם זה לא כיסא נוח, זה מעבר גדולי, צריך לעבור אותה, לא ליפול. איזה שכר מחכה לעולם הזה? איזה שכר? רבותיי, לשים לב על כל תנועה, על כל צעד, על כל הגה ועל כל השתכלות, על כל דבר, שתהיה בשיא של טהרה, בשיא של קדושה, בשיא של התלהבות, בשיא של מסירות, כי זה נחרט לעד לנצח במרום. הגמרא אומרת שאין לאדם מושג הערך הנכון של המעשים שהוא עושה. אם האדם היה יודע מה ערך של כל מעשה שהוא עושה, האדם היה עושה כל דבר באיזו התלהבות. רק אנחנו לא רואים, לא יודעים, ואין לנו את אמת המידה הנכונה להעריך את גודל המעשים פה בעולם. היה אדם אחד, אברך מבני ברק, שבא אליי. האברך הזה סיפר לי, הוא היה פעם משגיח בבית מלון בשורש, והיה שם מתפלל כל יום מנחה וערבית בבית כנסת בשורש. פעם אחת היו 9 אנשים, לא היה 10. הוא יצא לרחוב וראה אדם אחד חילוני עם כובע טמבל עובר, ולא היה בניין, היו 9, עוד מעט עובר הזמן. אז הוא אמר, מסכן ליהודי הזה, מסכן לא יודע כלום. אומר לו, אדוני, אולי תשלים בניין. אמר לו, בניין? אמר לו, לא בניין. חשב לבנות לו איזה בניין. אמר לו, מניין. אומר, מה זה? אמר לו, תבוא, רק תבוא, תיכנס. תבוא, תעמוד. הוא מסכן, הסכים. התחיל לעלות במדרגות של בית כנסת, לעלות למניין. הוא לא יודע מה זה אפילו. בינתיים עבר איזה חייל דתי, בן של אחד המתפללים. אז הוא אמר, די, לא צריך אותך. הוא עשה טעות. אז הוא הסתובב עם הכובע טמבל וחזר. התפללו מנחה. באותה שנה נפטר אותו אדם עם כובע טמבל שרצה להתפלל. לא התפלל. בחיים שלו לא התפלל. רצה פעם אחת לעלות להשלים עניין. רצה. רק רצה. הוא נפטר באותה שנה. והמשגיח הזה סיפר לי, הוא עזב את שורש, עבר חזרה לבני ברק. המת בא אליו בחלום, עם כובע טמבל, בא אליו בחלום. אמר לו, אתה זוכר אותי? אמר, כן, אתה זה מסתדר, באת להשלים עניין, אני זוכר אותך, בשורש. אמר לו, אני באתי, הוא אמר לו שהוא נפטר, הוא בא מעולם האמת להגיד לו, אמר, אתה זוכר שרציתי להשלים עניין, ובסוף אמרת, אני לא צריך? בשביל הרצון שלי להשלים עניין, נתנו לי הרבה הרבה שכר בעולם האמת. הרצון להשלים עניין. נתנו לי הרבה הרבה שכר. בשביל פעם אחת בחיים, לא התפלל, רצה להשלים עניין. אז אדם שמתפלל כל יום, בחום ובקור, אדם שבא לשיעורי תורה בחום ובקור, אישה ששומרת טהרת משפחה כמו שצריך,
שומרת שבת כמו שצריך בזמן, לא ברגע האחרון. איזה שכר, אישה שמשלבשת צנוע, אישה שצנועה בדיבור שלה, נזהרת מה שהיא מדברת. איזה שכר, איזה שכר מחכה בעולם האמת. איזה שכר. איזה שכר. אנחנו כולנו לא יודעים את ערך המעשים. אם היינו יודעים, היינו משתגעים מרוב התלהבות, חשק לעשות את המצוות. אפילו אבות העולם, אומרת הגמרא, לא ידעו מספיק את ערך המעשים. למשל, אומרת הגמרא, ראובן רצה להציל את יוסף. אז מה הוא אמר? התורה כותבת. אמר להם, לא כדאי להרוג אותו, תזרקו אותו לבור. למה? הוא התכוון להחזיר אותו לאבא שלו, להשיבו אל אביו. אומרת הגמרא, יש פה נקודה עמוקה, רבותיי היקרים, שחכמנו ז"ל מנסים לפתוח לנו את העיניים, את הלב ואת הנשמה. יש פה נקודת אור חשובה של חז"ל. חז"ל אומרים, אילו ידע ראובן שהתורה תכתוב עליו להשיבו אל אביו, שהתורה תעשה מהמשפט הזה מה שהוא חשב, תורה על כתפיו, היה לוקח אותו על הכתפיים כל הדרך ברגל. משכם עד חברון, היה לוקח אותו על הכתפיים. אז מה התורה הייתה כותבת? ויקחהו על כתפיו. אפילו ראובן, הבכור של השנתים, לא ידע את הנצחיות שבמעשים. עד כמה ההשפעה שלהם, העולמות שהוא בונה עם המעשה לנצח. אפילו גדול הדור, הסבא של דוד המלך, אפילו גדול הדור, הסבא של דוד המלך, בועז, כשרות, באה לאסוף בשיבולים, בת של מלך, אתם יודעים אצל הגויים, בת של מלך, יכולה כל התאוות, כל העושר, כל הכסף של המדינה, המלך לוקח, והביאו הכסף בית הפרעו. בת של מלך, רגילה לאיזה פינוק, לאיזה עושר, איזה כבוד. פרינס, שיחה. ורות, חמותה, שולחת אותה, בלי בעל, אלמנה, שולחת אותה, אין לנו מה לאכול. לכי לאסוף שיבולים מהשדות, מה שנופל להם. אני הייתי השתגעת. אני אמות, לא אבקש. אני אפתח את היד, אני אפתח את היד, אני מעדיפה שיפתחו לי קבר, ולא אפתח את היד. בת מלך! רגילה לארמונות מזהב, שולחנות מזהב. נעמי אומרת לה, לכי לשדה, תאספי בשיבולים, לחם, לחם, שיהיה לאכול לחם, לחם ומים, מים, מהבורות, שיבולים מה שנופלים, מה עשו? לקחו את הקילו שיבולים, תחנו את זה, לשו, ניפו, עד שאכלו את הלחם, כבר התעלפו פעמיים, עד שנהיה פרוסת לחם היום, אנג'ל, פרוס, לחם אנג'ל, בגט, עם סומסום, אחרת לא, לא בולעת לה, היא לא יכולה, היא מוכרחה, בגט, צרפתי, ארוך באורך שלה, עם סומסום, אחרת לא ייכנס לה בבטן, לא יכולה לאכול. היי רבותיי, עד שרות המואביה אכלה פרוסת לחם, הנשמה שלה יצאה. היא הלכה לאסוף שיבולים, ואחרי זה ניפתה את השיבולים, נהיה חיטה, ואחרי זה תחנה את החיטה באבנים. אני זוכר, כשהייתי ילד, איך היו עושים קמח. היה שתי אבנים, רחיים, שני אבנים גדולות כאלה עושים ככה. וואי וואי, עד שיוצא קמח, נכנס קמח בעיניים. נכנס ב... והשערות, הכל נהיה קמח. ואחרי זה מים, ואחרי זה עד שתדליק, אין גז, אין תנור. היא צריכה תנור חדש בשיש, מורכב בשיש, אוטומטי צריכה. בלי זה היא לא יכולה לאפות. ואחר כך אספה עצים, ועשתה עד שראתה את הכיכר לחם, נהייתה כיכר לחם.
ויכלה בת מלך. מה היה חסר לרות? איי, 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 איי. אתם עכשיו מבינות איזו מסירות נפש מסרה את נפשה רות. אתם מבינות עכשיו למה זכתה להיות האימא של מלך המשיח. אני ורוכב על חמור. אני. אני. היי רבותיי היקרים, אומרת המשנה, תיזהרו, היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. תורה יוצאת מבני עניים. אותה רות, כשבועז גדול הדור ראה אותה, ראה איזה בחורה צעירה. בדרך כלל באים זקנים, זקנות, בחורה צעירה. בחורה נאה, צנועה. היא הייתה מתכופפת, לא כולם מתכופפים ככה, לא, היא התכופפה, ישבה. תנועה, אוספת שיבולים. ואת מי את? אמרה להם, אני השבה עמתך, השבה משדה מואב עם נעמי. וואי, שמעתי עלייך, את חסית חסד גדול. במקום לחזור לאבא שלה, מלך, הלכה עם האלמנה בלי כלום. לקח, כתוב, מה כתוב על בועז? ויצוות לה קלי, נתן לה קצת, לקח קצת, נתן לה. ויצוות לה קלי. אומר, בועז, גדול הדור, אב בדין, גדול הדור, לפני דוד המלך. אומרת הגמרא, והתורה כתבה מה שהוא עשה, צוות לה קלי. התורה כתבה, ויצוות לה קלי. אומרת הגמרא, אם היה יודע בועז, שמהפעולה הזאת, שהוא לקח קצת, יהיה תורה לנצח, היה נותן לה לא קלי, כבשים מפותמים היה נותן לה. היו כותבים ויצוות לה כבשים מפותמים. מה הכוונה? שאפילו בועז לא ידע את הערך, את הנצחיות של כל מעשה קטן שאדם עושה. בזמן החפץ חיים, רבותיי היקרים, הייתה אשתו של החפץ חיים ועוד אישה, היו הולכים לאסוף לקלות יתומות, לחתן אותם כסף. אז פעם אחת מהם נפטרה. אז היא נפטרה, היא באה בחלום לחברה שלה. אמרה לה, נו, איך זה בשמיים? איך השכר? היו מסתובבים? לא נעים. היא אומרת לה, את זוכרת? פעם אחת, אישה אחת שאלה אותנו כתובת. ואני לא הלכתי איתה. רק אמרת לה, הנה, הוא גר פה. את זוכרת? ראיתי באצבע, הוא גר פה. בשביל זה שראיתי באצבע, נתנו לי שכר הרבה הרבה בשמיים. על זה אמרתי, גר פה, לא עשה כלום. איפה זה? פה. כל תנועה, כל מעשה חסד, כל מעשה מצווה, כל התאפקות מהעבירה. אם אדם מתאפק, בא לו לכעוס. כל הכועס עובד עבודה זרה. כל הכועס, לא כתוב ערב דלמי. אדם יכול לצום כל היום, להגיד כל התהילים שלוש פעמים, כעס אחד בלילה, כעס אחד בלילה, שרף לו את כל השכר של כל החיים. כל הכועס עובד עבודה זרה. למה? למה כל מי שכועס עובד עבודה זרה? מה שאני כועס, אני מאמין בשם, אני כועס, מה זה שייך? הסיבה פשוטה, דרך אגב אני אומר, מה זה אדם כועס? הרי כל מה ידע עביד רחמנה לתו עביד. כל מה שם עושה לעשות טוב לאדם, לעשות אותו טוב לתו עביד, לעשות את האדם טוב, זה הכל השם עושה. כל הכועס, אם הוא כועס על אשתו או היא כועסת על בעלה או כועסים על מישהו, זאת אומרת שלא מאמינים שזה מהקדוש ברוך הוא. אם היינו מאמינים שבורא עולם, לא היינו כועסים. מה אתה כועס? זה הקדוש ברוך הוא, זה לא הוא, זה לא היא. לכן כל הכועס עובד עבודה זרה, זה כפירה. בקיצור, רבותיי היקרים, כל מעשה קטן שהאדם עושה, יש לזה השפעה רוחנית עד אין סוף. הגאון מבילנה כותב באיגרת שלו, הוא כותב לאשתו, כותב לילדים שלו, כותב, תיזהרו מאוד מאוד לא לדבר לשון הרע, ולא לדבר דברים אסורים, ולא לדבר דברים בתולים. דברים בתולים, הכוונה שטויות. לפעמים אנשים עומדים ומדברים שטויות, ממש שטויות.
בפרט נשים, סתם. את יודעת, כן, זה, זה, מה זה חשוב? מה, מי יתערף? השכנה שזה מקומה בת דודה, רגע, רגע, בת דודה זה של אמא שלה, וזה רגע, רגע, הסתדר לי בראש, כן, אמא של דודה, בת דודה של השכנה למעלה מקומה שביעית. מי התגרש? מי מת? מי נולד? מי זה? היא צריכה לדעת הכל. למה היא עובדת לחברה קדישה. רבותיי, כותב הגאון מבילנה, שבעוון דברים בטלים, מה זה דברים בטלים? אין לזה תכלית, אין לזה סיבה, אין לזה טעם. עתיד האדם להתקלע בכף הקלע מסוף העולם ועד סופו. וזה בדברים בטלים. לא דברים אסורים. דברים בטלים. מה אכפת? אין שומע אנשים מדברים, מה זה חשוב? מה זה חשוב? מתים לדבר, מתים. ולמה לא טוב לדבר? החפץ חיים כותב בספר שלו, החפץ חיים ידע, הוא כמו נביא היה. החפץ חיים כותב בספר שלו, כמו שנגזר על האדם כמה שנים לחיות, כמה ימים, נגזר על האדם כמה דיבורים ידבר. וכשהוא גומר את המנה שלו, לוקחים אותו. או נהיה אילם. די, גמרת את המילים, נגמר. כך כתוב בחפץ חיים, שנותנים לאדם כמה, אז צריכים לחשוב פעמיים לפני שפותחים את הפה. שלא יסתם מהר. כן, שלא יגמר הדיבורים מהר. לחשוב פעמיים, סבלנות. רגע, אופ. לחשוב טוב. איי, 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 איי. כל זה הפתיחה, הקדמה, לנקודה מזעזעת שאני רוצה להזכיר עכשיו בפרשה. כולנו יודעים את זה, כולנו יודעים. אבל רק פתחתי את הספר, רק פתחתי. הכאב הוא גדול. זה מפחיד, זה מדהים בעוצמתו. אתם יודעים מה זה יוסף הצדיק? מי שראה את אליהו הנביא, אליהו הנביא זה לא יוסף הצדיק. יוסף הצדיק לפניו 2000 שנה. יוסף הצדיק לא מלאך, מלאך זה כלום על יד יוסף הצדיק. יוסף הצדיק כולו קדוש, למה יעקב אבינו אהב את יוסף? למה? כי בן זקונים הוא לא. אומר רשי, בר חכימין, אדם חכם, ילד חכם. אומרת הגמרא, כל התורה שהוא למד, יעקב אבינו, אתם זוכרים, ישב 14 שנים, לא ישן. לא יום ולא לילה, 14 שנים, לא עצם עין, ישב ולמד תורה, בתנאים קשים מאוד. אותו יעקב אבינו, אבא שלו, את כל התורה שלמד בשם ועבר, לימד את יוסף. לימד את יוסף, יוסף הצדיק. הוא היחידי שנקרא יוסף הצדיק. איך הוא אהב את אחיו? רבותיי היקרים, שימו לב טוב, שימו לב לנקודה שאני רוצה להעיר הערב, להעיר. יוסף הצדיק, אחרי שהאחים שלו זרקו אותו לבור מלא נחשים ועקרבים, וזרקו עליו אבן. אחרי שמכרו אותו כמו עבד, ניסו להרוג אותו, ובגללם ירד למצרים. ככה זה נראה. מכרו אותו, שמו אותו בבור. היה בבית סוהר מצרי 12 שנים. אתם יודעים מה זה בית סוהר מצרי? לא עם חלונות, לא עם אוכל, עם מרק, עם עורך דין. בית סוהר ויריצו מן הבור, המצרים ימחשם חפרו בור תחת האדמה, באדמה, תחת האדמה. יוסף היה נסיך, היה מלך, גדל בעושר, ושמו אותו בבור בלי מים, בלי שירותים, עם רוצחים, עם אנשים מזוהמים. איי, מר ממוות, כל יום זה היה מוות, כל יום מוות, זה למות אלפי פעמים. עוד שנה ועוד שנה, יום אחד בכלא אפשר להשתגע. חודש, אוי, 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 אוי. 12 שנות סבל בכלא המצרי, למה האחים מכרו אותו? איזה סבל זה נגרם לו בגלל המחירה הזאת. ורצו להרוג אותו והוא התחנן.
כתוב, בהתחננו אלינו, יוסף הצדיק אומר, אני לא רוצה להרוג אתכם, לא רוצה לשלוט, לא רוצה מלך, חבל על אבא, תרחמו על אבא, אני אוהב אתכם, תנו לי. בהתחננו אלינו ולא שמענו. היה מנשק את הרגליים של אחד אחד ולא שמעו. איזה אח אחר יכול לראות את האחים שלו? יכול לדבר איתם? אפילו אם לא יהרוג אותם. תעשו טובה, אני סולח לכם, רק תעזבו אותי. מה הם עשו? איך יוסף הצדיק קיבל אותם? כמה הוא דאג להם? כמה הוא קרב אותם? כתוב, את כל העם העביר לערים מקצה מצרים ועד קצהו. מה הכוונה? הוא לא רצה שיהיה להם הרגשה של עולים חדשים. יגידו, אלה עולים חדשים. מה הוא עשה? העביר תושבי דמנהור לאלכסנדריה. תושבי אלכסנדריה ללוב. העביר אותם. למה? כולם עולים חדשים. כדי לא לגרום להם קצת הרגשה לא טובה. הוא כל כך דאג להם. הושיב אותם כמו מלאכים. קלקל אותם לחם לפי הטף. כל הזמן חשב לטובתם. ויכלכל יוסף את אחיו. והוא שכנע אותם, הוא אמר, עכשיו יהרוג אותנו. אמר להם, וידבר על ליבם, וינחם אותם. אמר, עשרה אתם עליי, אחד יכול על עשרה, מה אתם מדברים שטויות? מה אתם דואגים? חוץ מזה, אני אפיקורס, אני כופר, זה אתם מכרתם אותי? לא אתם מכרתם אותי, כי עם השם. ותודה רבה לכם, אני מודה לכם, בזכותכם נהייתי מלך. תודה רבה לכם. וירגיע אותם, וינחם אותם, וידבר אל ליבם. כך התנהג יוסף מתי? אחרי שמכרו אותו. זרקו אותו לבור. סבל כל יום מוות, אלפי ימים של מוות, אלפים ימים של מוות, מר ממוות. כך יוסף התנהג אליהם אחרי המחירה, אחרי הסבל. תתארו לכם, אחים יקרים, איך התנהג יוסף אל אחיו? לפני שמכרו אותו, כשהיו יחד בחברון. כל אח כיבד אותו כבוד מלאכים. הוא קיים את הפסוק, המשנה אומרת, השאלה הראשונה ששואלים את האדם, כל איש, כל אישה, המלכת את חברך עליך? התנהגת לבעלך כאילו הוא מלך? התנהגת לאשתך כאילו היא מלכה? לשכנה? המלכת את חברך עליך בנחת? יוסף הצדיק בוודאי שקיים את המשנה הזאת. המליך כל אדם כמו מלך, ובוודאי את אחיו. הנקודה שאני מדגיש, אם יוסף הצדיק כיבד את אחיו כל כך הרבה אחרי שרצו להרוג אותו ולשים אותו בבור, דאג להם. אז איך יוסף הצדיק דאג לאחיו, אהב אותם, לפני שבכלל חשבו עליו לזלוק אותו, להרוג אותו? ובכל זאת, יוסף הצדיק, יש מצווה בתורה, איי, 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 יוסף הצדיק, יש מצווה בתורה, הוכיח, תוכיח את עמיתך ולא תיסע עליו חטא. אומרת הגמרא, אם האדם יכול להוכיח את חברו ולא מוכיח אותו, מתחייב עליו, כאילו הוא חטא. רב לעזר בן עזריה, המשנה אומרת במסכת שבת, רב לעזר בן עזריה, הייתה לו פרה שחיללה שבת. הייתה פרה יוצאת עם תכשיטים. חיללה שבת, עם תכשיטים. הפרה שלו. אומרת הגמרא, וכי פרה אחת הייתה לו? היה לו הרבה פרות. מה זה פרתו של רב לעזר? אומרת הגמרא, לא שלו הייתה, של השכנה הייתה. הפרה של השכנה חיללה שבת. ובגלל שלא הוכיח אותה, את השכנה, נקראת על שמו. כתוב בירושלמי, בגלל העוון הזה שעשה רב לעזר בן עזריה, כתוב בירושלמי, איזה עוון? שהפרה של השכנה טלטלה בשבת. תשמעו טוב את העוון. הפרה של השכנה יצאה עם תכשיטים, טלטלה בשבת. כתוב בירושלמי, בגלל האבון הזה, בגלל האבון הזה, הושחרו שיניו של רב לעזר בן עזריה מרוב תעניות, הוא צם כל החיים שלו. צם כל החיים שלו! למה? לא הוכיח את השכנה. לא הוכיח אותה. זה כבר היה עבוד, כבר חילילה שבת, הפרה. היי רבות, למה אדם מצווה על שביטת בהמתו, אדם מחויב שהפרה שלו ינוח שולחה ועמדך.
היי רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. יוסף הצדיק לפי דעתו, לפי דרגתו, לפי השגותיו, מתוך אהבה אמיתית וכנה ועמוקה את האחים שלו הגדולים, הוא ידע שהם מלאכי השרת, הוא יודע שהם קדושי עליון, הוא ידע שהם מלאכים, הוא ראה אותם מתפללים, הוא ראה אותם לומדים, הוא ראה אותם צמים, ראה אותם קדושי עליון. אבל לפי דרגתו של יוסף, לפי המושגים שלו, ההשגות שלו, אז הם זלזלו קצת בבני השפחות. הוא ראה שהם מדברים לבד הרבה, לא מצרפים אותם. הוא ראה שהם בשוק מדברים עם הגויות, קונים זה. הוא הלך לאבא שלו, אמר, בשביל מה הוא הלך? לשון הרע, חס ושלום. הלך שאבא שלו לחנך, חינוך, מותר, לחנך, מותר. הלך לאבא שלו, אמר, אבא, תדבר איתם, ראיתי אותם, אוכלים אוזן של איזה כבש, לא יודע מה היה. וראיתי אותם מדברים עם הגויות, משהו מדברים, לא יודע מה, וראיתי אותם, תדבר איתם. הוא רצה את טובתם, לפי הדרגתו ושכלו, הוא חשב שהם צריכים להיות דרגה עוד יותר גבוהה, למרות שזה מותר, אבל אנשים בדרגה שלהם, קדושים, מבית של אברהם, יצחק, יעקב, צריכים עוד יותר דרגה. אבל הקדוש ברוך הוא שופט כל הארץ, בעיניים שלו, במשקפת של בורא עולם, של אלוקים, הוא ראה בזה קצת, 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 קצת הוצאת דיבה. על כל אח שהוא אמר מילה אחת, על כל אח, ישב 365 יום בכלא מצרי תחת האדמה. תאמינו לי, יום אחד זה מר ממוות. לשב עם אנשים מלאים קינים, מסריחים. נורא. לפעמים אני עובר ברחוב, עובר אחד עם שק, כולו שחור. החולצה שלו לבנה, אבל צבע שחור מהלכלוך. היא לבנה שחורה. אז הוא עובר עם שק ולחם מסריח בעיפוש, וקינים קופצות מהאוזן הזאת לאוזן הזאת. הכינים רוקדות אצלו. אני רואה את הבן אדם במדריכה הזאת, אני בורח למדריכה השנייה. אי אפשר לעבור לידו, והריח מגיע לשם. יוסף הצדיק עם אנשים כאלה ישן 12 שנים. איי! זה מר ממוות, אדם עדין מלאך. למה? ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. הקדוש ברוך הוא בתת-תת-הכרה, בעומק המעשים, הייתה תביעה בשמיים עליו. אז מה יש? הוא יחזה תשובה, הוא בכה, זרקו אותו לבור, היה בסכנת מוות, פחד פחד מוות. לא, על כל אח שדיבר שנה בבית סוהר מצרי תחת האדמה, שנה על כל מילה, שנה בבית סוהר. והשרב של יוסף שהקדוש הוא אוהב אותו, שילם לו פה, למה פה משלמים בזול בשקלים, שמה משלמים בעולמות נצח. תארו לכם עומק הדין, אם היה צריך לשלם למעלה על זה, מה היה משלם? לא שנה, מיליון שנים. כוונתו לטובה. איי, כמה אנחנו מסכנים בינינו. איי, אחים יקרים, אחים, כמה אנחנו מסכנים, כמה אנחנו מדברים לשון הרע. איי, כמה, לא קצת, לא בעיניים של אלוקים זה לשון הרע, בעינינו זה לשון הרע. אני לא רוצה לדבר, אבל היא טיפשה. אני לא רוצה לדבר על חמותי, אבל היא מטומטמת. אני לא רוצה לדבר על בעלי, אבל אללה יסתור. ככה מדברים, רוצחים אנשים בוקר, צהריים וערב, רוצחים אנשים. איי, בסוף כשיש צרה, למה אלוקים עשה לי? היא לא יודעת. היא לא יודעת למה אלוקים עשה לה את זה. היא לא יודעת, לא יודעת למה. זה לא כואב, לא כואב מילה אחת, מילה אחת לשון הרע. כמה אנחנו מדברים לשון הרע? על מי לא מדברים? על גדולים, על רבנים, על כל מיני אנשים. כל הזמן מדברים לשון הרע. לכן הגמרא אומרת, מה יעשה אדם אומנותו בעולם הזה? כל אדם צריך אומנות, ללמוד מקצוע. אומנות. מה יעשה אדם אומנותו? הגמרא מייעצת, חכמנו זיכרונם לברכה, נותנים לנו עצה טובה. מה יעשה אדם? איזה מקצוע ילמד?
איזה מקצוע? מה? מחשבים, תופרת. אומרת הגמרא, יעשה עצמו אילם. ילמד את עצמו להיות אילם. את מכירה אותה? אילם. אילם. הגמרא אומרת, יעשה אדם עצמו אילם. מי שאילם פה, בגן עדן מדבר. מי שמדבר פה, בגן עדן אילם. שמה עושים אותו. בגן עדן, רואה את כולם. למה? שם דיבר יותר מדי. יעשה עצמו אדם כאילם. כמה כואב, רבותיי היקרים. כמה כואב, כמה כואב. ועוד יותר, לפעמים רבותיי, הבעל חושב שהאישה רוצה לרעתו. האישה חושבת שהוא התכוון לפגוע בה. שניהם חושבים שמישהו רצה לפגוע בהם. הוא רוצה להרוג אותם. תראו איזה טעות מרה. טעו שבטי קם מלאכי עליון. בהפטרה כתוב, למה 10 הרוגי מלכות נהרגו? רבי עקיבא, רבי יהושע, רבי... גדולי עולם, 10 הרוגי מלכות נהרגו, סירקו את רבי עקיבא במיתות משונות. למה? כתוב בהפטרה. קראנו בהפטרה של השבוע. כה אמר השם! על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו. על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. הם מכרו את יוסף הצדיק לישמעאלים ב-20 כסף, קנו סנדלים. אומר הקדוש ברוך הוא, לא אשיבנו, על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. הייתם מאמינים שבטי קה, איזה טעות, הם חשבו שהוא רודף. הם דנו אותו, הורג אותם, רוצה להרוג אותם, והוא באמת אוהב אותם, מת עליהם. יוסף הצדיק אוהב אותם. אפילו אחרי שעשו מה שעשו, מת עליהם. מוסר את נפשו עליהם. והם חשבו שהוא רוצה להרוג אותם. כך אנחנו כולנו טועים. זה מי יודע. היא מה היא רצתה. הוא מה הוא רצה. כל היום אנחנו חיים בטעות. לכן המשנה אומרת, אין עצה, אין עצה אחרת. אין עצה, רק... הוידן את כל האדם לכף זכות. כל האדם! כל האדם. אם זה בעלך או אשתך. אין הבדל. כל האדם לכף זכות. כמה, כמה חשוב הוידן לכף זכות. היה איזה מקרה אצלי, זוג, שרבו באו אליי. רבו. הזמינו מכבי אש, לא עזר. קבעו אצלי, מה קרה? בעלה בא מאוחר, אמר לה שהוא בא ב6, בא ב8. בא ב8, והיא בכתה שעתיים. בכתה שעתיים. והיא שואלת אותו, למה איחרת? הוא לא יכול להגיד. אומר, לא רוצה להגיד לך, הלכת לאמא שלך. הלכת עוד פעם לחבר, הלכת פה. אומר, לא אגיד לך. צעקה עליו, קיללה אותו ובכתה, והוא בכה, שניהם בכו, מחלקת בחיות מודרנית, באו אצלי. אני שאלתי אותו, תגיד לי את האמת, איפה היית? הוא התחיל לבכות, אומר, הסתובבתי בכל העיר לקנות לה מתנה יפה. יש לה יום הולדת בעוד כמה ימים. שעתיים, אני לא רוצה להגיד לה, מה אני אגיד לה? אגיד לה, איך תסתובבת לקנות לך מתנה? שעתיים הסתובבתי, מה שהיא אוהבת, ויש לה טעם יפה, משונה כמו... אז אני חיפשתי בדיוק משהו לפי השגרונות שלה, חיפשתי, והיא קיללה אותו, צעקה עליו, הלכת לאמא שלך, לסבתא שלך, תלך איתה. היי רבותיי, שעתיים חיפש לה מתנה, והוא מחפש את המסכן משהו לפי האף שלה, לפי הטעם שלה, לפי המסכן, והיא, איזה בר זה. היא בבית מקללת, כועסת, והוא מסכן, רץ ממקום למקום, אין לו כסף, תפרה, נוקח הלוואות, מחפש לה... אני אמרת, תעשה טובה, תן לי להגיד לה. ולא הרב, תן לי להגיד לה. מה טוב, תגיד לה. מה, את יודעת איפה היה? לא מגיע לך. את יודעת אבל איפה היה? הסתובב בכל העיר, קנה בדיוק. היא שמעה את זה, התעלפה. הרגישה, הלכה למות. מה היא חושבת? מה הוא חשב? מה הוא עשה? מה היא חושבת? כולנו כך.
לכן המשנה אומרת, לא יעזור כלום. הבדן את כל האדם, בלי יוצא מן הכלל, לכף זכות. כל האדם, כל מי שדן לכף זכות, דנים אותו בשמיים לכף זכות. בשמיים דנים את עליו גם, אומר, הוא די דנה לכף זכות, גם אני אדון אותה. היא בטח. צריך לחשוב על טובה. בטח בעלי הולך להביא לי מתנה. בטח אשתי הולכת... לחשוב, לחשוב תמיד טובת השני, תמיד טובת השני. אם השבטים לפי דרגתם, כן, לא יכול לדבר עליהם, היום לי בטח יוסף רוצה להרים את הרמה שלנו כמו שהוא באמת רצה, לא היו נמכרים, לא היו מתים עשרה רגי מלכות, לא היה כל הצרות, כל יעקב אבינו 22 שנה באבל, כל הבחיות, כל הסבל, כל הצרות. לעומת זאת, רבותיי, כולנו יודעים, תראו מה זה כוח של דיבור, לפגוע בשני אפילו שלא מתכוונים. יוסף הצדיק נענש כל כך, אפילו שלא התכוון. איי, רבותיי היקרים, ושוב פעם להתפעל מהאימא של מלך המשיח. מי הייתה האימא של המשיח? תמר הייתה אימא של המשיח, ואני תמיד אומר, תמר הייתה אימא של מלך המשיח. יהודה היה גדול הדור, יהודה אב בית דין. באים, אומרים ליהודה, כולנו יודעים, אבל צריכים לזכור את זה כל יום, אלוואי שזה יעזור. באים ליהודה ואומרים לו, ראי כי משלוש חודשים, אומרים ליהודה, זנתה תמר כלתך. הוא מיד אומר, הוציאוה ותשרף, תשרפו אותה. היא הייתה צריכה לרוץ, באים קושרים אותה, אומרים לה, צריכים לשרוף אותך. היא הייתה צריכה לרוץ ליהודה, מה אתה שורף אותי? הלו, חתנתי איתך, מה אתה רוצה לשרוף אותי? היא לא אומרת כלום, למה גדול הדור הוא התבייש, יהודה התבייש, גדול הדור. ויהי כי משלוש חודשים ויוגד ליהודה, למה ליהודה גדול הדור? זנתה תמר כלתך. ויאמר יהודה, הציעה ותשרף. אומרת התורה, היא מוצאת. מה זה היא מוצאת? אומרים התוספות, היא מוצאת מלשון להצית. ויצאת אש בציון, היא מוצאת? קשרו אותה. הביאו את האש. הדליקו, בעוד דקה היא תהיה עם שתי הידעה. שיש מלך המשיח. היא אמרה לחברות שלה כשהיא עברה, קומו מלכים, אני תעונה משיחים, אני תעונה מלך המשיח. היא ידעה שהיא מעוברת במלך המשיח. לוקחים אותה לשרוף אותה, היא ומלך המשיח. היא יכולה בשנייה להציל את חייה, בלחש להגיד לי, יהודה, אתה יודע מה, לא, בוא אני אגיד לך, תקח אותו בצד, תגיד לו, מה אתה שורף אותי, דן אותי ממך? לא, אמרה, מוטב לי להישרף חיה עם שתי המשיחים והמלכים ולא אלבין את פניו אפילו בינו לבין עצמו לרגע אחד, אפילו בינו לבין עצמו. תמר זכתה להיות האימא של מלך המשיח בגלל שהייתה מוכנה להישרף ולא לפגוע בשני. אנחנו מוכנים לשרוף את השני רק שלא ניפגע. בדיוק הפוך. מגדלות כזאת, ממסירות נפש כזאת, יוצא מלך המשיח. תראו מה זה בן אדם לחברו. עד כמה צריך לחשוב את הכאב של השני. כל כך להרגיש את הכאב, את הכאב של השני. לחשוב כל הזמן על השני. מסירות נפש. קשה. העולם זה לא כיסא נוח. זה מעבר מכשולים, צריך לעבור אותם, לא ליפול. מה זה חנוכה? אני אומר תמיד שחנוכה זה חג של מסירות נפש. האורות האלה, הנרות האלה, מסמלות מסירות נפש. המרד של החשמונאים התחיל בזכות אישה צעירה בת 18, הבת של יוחנן כהן גדול. הבת שלו, יהודית. הגויים עשו חוקים של סדום ועמורה.
שמו פסל בהיכל, אף אחד לא דיבר. הקריבו חזירים, טימאו כל דבר. היוונים לא רצו להרוג את היהודים, את היהדות, את הנשמה. הם ידעו שאם יהרגו את היהדות, לא יישאר יהודים. הם הכניסו לבית המקדש טלוויזיה. יותר גרוע מפסל. למה? הפסל לא מדבר. הטלוויזיה זה פסל מדבר. אולי משתחווים לה ככה. היי רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, יהודית הזאת, היא ראתה שבית המקדש תמה, אף אחד לא עושה כלום. כל בת יהודיה שרוצה להתחתן, קודם צריכה להתחתן עם הכומר. למה? הם רצו לתמה את זרע ישראל, שכל הילדים יהיו תמאים, כולם יהיו ממזרים, כולם יהיו תמאים. רצו לחסל את נשמת העם היהודי. יהודית הזאת ראתה שהאחים שלה, כולם, אף אחד לא עושה כלום. טוב, הלכה לגנרל שלהם, לרמטכ"ל, ואחד ככה נראה כמו מפלטת, אומרת לו, אני רוצה להתחתן. אז קודם עם הכומר, אמרה, לא כומר, לא כלום, אני בת של כהן גדול, רק איתך. מי? מצא חן בעיניו, התחתן עם בת של כהן גדול, הייתה בחורה יפהפייה, יהודית. אמר, טוב, אמר, כן, אבל נעשה מסיבה. התחתן איתך, נעשה מסיבה. נתנה לו לשתות שתי בקבוקי ויסקי וחצי, נתנה לו לשתות, אכל, שתה, ישן, נרדם. ודאי, השומרים כולם ידעו שהיא מתחתנת עם הגנרל, עם הראש, שר הצבא שלהם. לקחה איתה בכלים, בכלים שהלכה להתחתן, לקחה איתה סכין גילוח חד. חתכה לו את הראש, ראש כזה, ככה, עם עין הרע, ראש כזה גדול. חתכה לו את הראש, שמה את זה בתיק שלה, אמרה להם, הולכת להתרחץ. לקחה, בא אצל האחים שלה למודיעין, זרקה את הראש שלו על השולחן. אמרה להם, אם אני יכולה לחתוך, אני הבחורה צעירה, לא תפקיד שלי, יכולה לחתוך את הראש של שר הצבא, מה אתם יכולים לעשות? מיד כל אחד לקח איש חרבו, והתחיל בזכותה המרד. הם ראו שהראש שלהם הרוק, רובם ברחו, עד שהתארגנו, הרגו את, כמעט את כולם, ובזכות האישה הזאת, בית המקדש נשאר קיים עוד 210 שנים. 210 שנים הקריבו קורבנות בבית המקדש, התפללו קורבנות 210 בזכות האישה הזאת בת 18. איך הגיעה? ואם חס ושלום הייתה יושבת ובוכה, מה עושים? מה עושים? לא היה כלום. מסירות נפש. תראו מה זה כוח, מה אישה בת 18 יכולה לעשות. אישה אחת צעירה שינתה את ההיסטוריה של עם ישראל לנצח, לדורות. הם תימו, סגרו את כל בתי הספר, תימו, סגרו את כל בתי הכנסת, סגרו את כל המקוואות, שרפו את כל ספרי תורה וכולם שתקו. כמה הבחורה הזאת וחתכה את הראש של שר הצבא, התחיל המרד. אומר המשנה ברורה, בזכותה עם ישראל יקע עוד 210 שנים בארץ ישראל. כוח של אישה אחת צעירה בת 18. איך עכשיו היא בגן עדן? אין סוף לאושר שלה, לשכר שלה. מה זה כוח של אישה אחת? עוד יהודי להחזיר בתשובה, עוד יהודייה להחזיר בתשובה, שעוד יהודייה תחסה את הראש, עוד טלוויזיה ארורה להוציא מבית, עוד אחת, אי אפשר לדעת, עוד אחת. ילדה בת 12 צלצלה אליי, ילדה בת 12. איי, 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 ממש אני בכיתי כשקראתי את המכתב שהיא שלחה לי. ילדה בת 12 שמעה קסטות שלי, חזרה בתשובה. אבא שלה היה מחלל שבת. אומרת לי, הרב, בוא תעשה שיעור בבית שאבא יחזור בתשובה. עשיתי שיעור בבית, חזר בתשובה. עכשיו ילדה הזאת בת 12-13 עברה בית ספר חילוני לסמינר של הרב וולף בבני ברק, סמינר הכי טוב בארץ, ובשכונה שלה, שכונת חילונית בתל אביב, היא אומרת כל שבת ל-40 נשים שיעור, כל שבת פרשת שבוע. ילדה בת 12-13, כל שבת שיעור, ילדה קטנה, שלחה לי מכתבים, ילדה קטנה, לפני שבוע מצלצלת לי, היא עכשיו לומדת בבני ברק, אבל יש לה חברות מהתיכון החילוני בשכונה. הרב יגן, יש לי כמה חברות מהתיכון רוצות לדבר איתך, תביא אותם. אני אבוא איתם? כן. באה איתם, ישבו, דיברתי איתם 3 שעות. עכשיו צלצלה אתמול, הרב, הם רוצות לבוא עוד פעם, תביא אותם. יום ולילה, ילדה גדולה בסירות נפש, היא ילדה בת 12. מה הכוח של ילדה קטנה? אף פעם לא מאוחר. אף פעם אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. מסכנים, עם ישראל מסכנים.
מסירות נפש, כשאדם מוסר את נפשו, קודם כל הדוגמה האישית של הבן אדם, העדינות שלה, האצילות של הילדה, העדינות שלה, האצילות שלה, התפילות שלה, אבא שלה מאוד המתפללת, והיה נוסע בשבת, תחיל לבכות, כן אבא, העדינות, האצילות, הדרך הטובה ביותר להוכיח את השני, הדוגמה האישית של האדם, לא צריך לדבר, לא צריך להגיד לשני מה לעשות, צריכים להראות לו מה לעשות, להיות אציל, להיות מלך, בני אברהם, יצחק ויעקב. חג חנוכה זה חג של מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו מסירות נפש. אתם רוצים את התורה, את בית המקדש? הוא לקח להם את העבודה, את הקורבנות, בית המקדש, את התורה. למה? לא מסרו את נפשם. אתם רוצים אותה בחזרה, תמסרו את נפשכם. בלי מסירות נפש, רבותיי היקרים, אי אפשר להגיע לשום דבר. אתם חושבים שליוסף הצדיק היה קל? אתם חושבים לאברהם היה קל, לשרה היה קל, ליעקב היה קל, עם לבן ועם עשיו ועם זה, לאף אחד לא היה קל. אבל רק 70 שנה הראשונות זה קשה, אחר כך הכל הולך בקלות. מסירות נפש זה חג החנוכה. מסירות נפש. כתוב כל הזהיר בנר, יהיה לו בנים צדיקים, תלמידי חכמים. מה זה בנר? נר שמן זית, מצווה להדליק בשמן זית. ערב שבת, בחנוכה, מצווה להדליק בשמן זית. למה שמן זית? עם ישראל משול לזית. למה לזית? כתוב בפסוק, את זית יפה פרי תואר, קראיך השם צבקות. למה זית? הזית נראה מר. מר. קוצים אותו, מקבל מכה, הוא נשבר. מתחיל להיות מתוק. סוחטים אותו. כל מה שסוחטים יותר, יוצא שמן טהור, שמן זך, שאפשר להדליק איתו אור בבית המקדש. זה האיסורים. זה הסוד. נר השם נשמת אדם. למה נר השם נשמת אדם? אם תשימו לב, הלהבה של הנר כל הזמן רוצה לעלות למעלה. כך הנשמה של האדם. כל הזמן התשוקה שלה לעלות למעלה. אנחנו עושים אותה, בולבים אותה. אסור שחג חנוכה יעבור בלי להתבונן בכוח של מסירות הנפש, בכוח של האור. מה כתוב? ושאפחו כל השמנים? לא. ותמאו כל השמנים. שיהיה שמן, אבל תמא. שאישה תתחתן עם יהודי, תמאה. רצו לתמא את עם ישראל. מה התיקון בחנוכה? טהרה, קדושה. הם הכניסו פסל לסלון, טלוויזיה, מדברת, להוציא, לשים ארון קודש, לקדש את הבית, לקדש את הנשמה, לקדש את המחשבות, עם ספר תהילים ביד. זה התשובה למתייוונים. הם סגרו את תלמודי התורה, פתחו אצטדיון, הם התחילו את האצטדיונים, כדורגל, כדורסל, כדור עף, כדור מים, כדור חול, כדורים, ספורט, זה בריא. הם אמרו ליהודים, ספרים מותר לספורט, ספורט. ובריכה, וחוגים. הרבה קלקולים יצאו מזה. צריך להיזהר. איך יעקב אבינו בכה בתפילה שלו? הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. יודעים מי זה עשיו? הצילני מיד אחי. או, מיד עשיו. מיד אחי, מיד עשיו. קודם אחי. עשיו? הרשע שלא ירוג אותי. אחי, חס ושלום שלא ישלים איתי. זה יותר גרוע. מיד אחי, שלא ישלים, לא רוצה אח כזה. לא רוצה שהבנים שלו ידברו עם הבנים שיתקלקלו. מיד אצילני, מיד אחי. אחווה. חבר שלא רוצה אותו. מיד עשיו. הקדוש ברוך הוא קיבל את שתי התפילות שלו. מיד עשיו, הוא לא הרג אותו. והציל אותו מיד אחיו. כתוב בתורה, התורה מדגישה, וישוב עשיו ביום ההוא לדרכו סעירה. לא נפגשו 20 שנה, אחים, באו ברגל, נסע חודש, שלום, מה שלומך? נשמע, נשמע. כמה צריך להיזהר, כמה צריך להיזהר, מיד אחי, מיד עשיו. לכן התורה מדגישה, השם עשה לו נס. בתרגום, ראיתי בתרגום, יונתן בן עוזיאל,
וישוב ביום ההוא עשיו? התרגום אומר, התרחש נס ליעקב אבינו, שעשיו לא נשאר, והוא שב באותו יום לסעיר. כך כתוב בתרגום, התרחש לו נס! השם שם בסכר שלו שילך באותו יום! שלא ישפיע השפעה רעה. כמה צריך להיזהר לו לקחת את הילדים במקומות שיש שם חילול שבת, שיש שם טלוויזיה, אפילו שהיא סגורה. כמה צריך להיזהר? כמה צריך להיזהר? ותימו כל השמנים. הילדים הם נשמות טהורות. האדם הוא נשמה טהורה. להיזהר לא לטמא אותה. להיזהר, והיו הרבה מתייוונים שעזרו ליוונים לטמא כל חלקה טובה. כואב הלב לראות ילדים. ילדים שלא שומרים שבת, שלא מניחים תפילין, שלא מתפללים, שלא יודעים כלום. בא אליי למשרד אדם, עורך דין, בוגר אוניברסיטה העברית. אמרת לו, אני רוצה ללמוד איתך חומש. אומר לי, מה? אמרת לו, לא שמעת על חמישה חומשי תורה? אומר לי, לא, עורך דין בירושלים. לא שמעת על חמישה חומשי תורה. על הקוראן שמעת? אומר לי, כן. ברבית החדשה, כן. בישנה, לא. לא יודע כלום ביהדות. איזה מצב, זה מעשים של כל יום. מה העצה, מה הפתרון? כמו יהודית, מסירות נפש. מסירות נפש, באהבה, בהתלהבות. אנחנו לא יודעים את ערך המעשים. כל תנועה שלך, כל מילה שלך, כל הגה שלך, נחרט לעד במרום. לכן אומר הפסוק, שימו לבבכם על דרככם, ושובו בית ישראל. שימו לב, בפסוק כתוב בתהילים, מבלי משים לנצח יובדו. הסברתי, מה זה מבלי משים לנצח יובדו? מבלי משים, בלי לשים לב, מאבדים נצח. בלי לשים לב, מאבדים חיי נצח לעד. רבותיי, לשים לב על כל תנועה, על כל צעד, על כל הגה ועל כל הסתכלות. על כל דבר שתהיה בשיא של טהרה, בשיא של קדושה, בשיא של התלהבות, בשיא של מסירות, כי זה נחרט לעד לנצח במרום. שהשם יזכה אותנו, כמו בזמן החשמונאים, הקדוש ברוך הוא נשבע כי מצ אתך מארץ מצרים עלינו נפלאות. שהשם יזכה אותנו, שהשם יתברך, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, יעשה איתנו בזמן הזה, שנזכה להיגאל בקרוב בנחת אמן. משיחתו האחרונה וצוואתו של הרב זצ"ל. אני הייתי חורש את המדינה כל לילה בעיר אחרת, מקבל קהל עד לפנות בוקר כשאתם הייתם ישנים בכל ארץ ישראל. למצוא נפש בשבילי, כמו שאני מסע את נפשים של עם ישראל. הישיבה במצב קשה. רבותיי, לעזור לישיבה שלי, שמפעל חיי של 20 וכמה שנים לא יתמוטט. אני מבקש מכל איש ואישה שתנו רעד קמע של שקל היום, במבה. תנו לי במבה אחת ביום. לבת שלך את קונה, אני לא יותר גורם מהבת שלך. רעד קמע של שקל היום, יש פה רעד קמע. שקל היום, או לבוא למשרד שלי בחוב 20 מתיאו בעשר, להשתדל לעזור. אני מבקש מכל מי שיש לו לב, ונשאל לו בלב קצת רגש, שיעזור לי כעת בעת הזאת. כדאי מאוד להיות שותפים. אחים יקרים, מי שיכול או לא יכול. בצו השעה, גאולה קרובה, הייתי היום בכהל פעם השנה אחרי 7 חודשים. אסור שיסתגר, זה אחד נקודות האור היפות ביותר בעולם. רבותיי היקרים, הרב זצ"ל השאיר בידינו את מפעל חייו, כולל אברכים המיוחדים שבירושלים עיר הקודש, אשר העמיד ומעמיד עשרות אברכים תלמידי חכמים, בהתמדה עצומה ואווירה מיוחדת. וכן, מכון עולמי לתודעה יהודית, אשר הפיץ ויפיץ בעזרת השם אלפי קלטות טייפ ווידאו בלמעלה מ-200 נושאים בתורה, מוסר ויהדות משיחותיו של הרב אשר השיבו רבים מאבות בכל חווי העולם. הגמרא במסכת ברכות דף סמכת לד אומרת, אמר רב חייא בר אבאשי, אמר רב, תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר
ילכו מחיל אל חיל, ולכאורה תמוע. מדוע אין להם מנוחה? מבואר מדברי הגאון כי הצדיק שהניח ישיבה, התלמידים שלומדים בישיבה שהקים, מעלים את נשמתו מדרגה לדרגה, ולכך אין להם מנוחה. וכן, דברי תורה שישיר הרב, על ידי הפצתם של אלפי קלטות טייפ משיחותיו, על ידי כל יהודי שהתחזק על ידם, זה זיכוי הרבים עצום שאין כמוהו ועילוי נשמה עצום לרב זצ"ל. אפשר להנציח הפצת נושא מסוים לחיזוק עם ישראל. כמו כן המעוניין להיות שותף בהפצת קלטת זו, יפנה למשרדי הישיבה. הקמנו כל אל ערב נחלת ניסים ללו נשמת הרב, לקיים את הגמרה ביבמות וכבוד עשו לו במותו. מהו כבוד שעושים הנפטר, אומרת הגמרה, מלמד שהושיבו ישיבה על קברו. הקימו ישיבה על שמו. וכן הקמנו מכון להכוונת והדרכת קלות על ידי הרבנית שתיבדל לחיים טובים אמן, אשר עשרות בשנים בהכוונת הרב הדריכה עשרות קלות בהקמת בית נאמן בישראל וסלון מפואר לקלות, ומכון להוצאת חידושיו הרבים לאור. עזרו לנו להחזיק את מפעל חייו של הרב ולעשות את הטוב ביותר לעילוי נשמתו. וכמו שבחייו דאג לתומכי הישיבה במסירות, בוודאי ימליץ טוב לכל מי שיתמוך במפעל חייו ובפעילויות הברוכות שאנו עושים לעילוי נשמתו. התקשרו עוד היום למשרדי הישיבה והרימו תרומה, או חתמו על הוראת קבע, או החזיקו קופת צדקה של הישיבה בביתכם, ובכך תהיו שותפים וקשורים למפעל חייו של הרב זצ"ל, ולזכות בזכות עצומה בהחזקת תורה וזיכוי הרבים עצום. 02-5381-454 538-2233 02-5381-454 538-2233 תזכו למצוות.